התקף קודקוד, שהתקפה הבאה אני מקדיש לסרן יעלי גזית, בן רקפת שנפל בקרב סג'איה, סמר מפה בגדוד 53, מפקד מוערך והכי חשוב בן אדם. אני אצטטו את יורם תערב, אני יודע עוד רבה הדרך, אבל אלך פעם עדיף לכוחי. אתה גרס עבודה לנצח, השושיים כבר בתוך תוכי. תחנות ברזל התקף קודקוד, מגן. מרמורת. שיבוא להיות כאן עורך וידאו אחרי המילואים. ללא ספק. כן, אולי יעשה אצלנו מילואים.